mucho el talento. אתם יודעים, עד עכשיו אושר לכם דברים שהם הלקסיקון המרוקאי, הגלוסי, עם כל שורשיו הספרדיים. אנחנו דווקא נבקש ממנו לעשות משהו שנגיע בעולם האופר. וזה דבר שאנחנו כולנו לקחנו מהדברים האלה, אבל הראשון שהביא את זה בסגנון הזה, ארץ ובכלל בקהילות האלה, זה שמעון סיבוני היקר, ומגיע לו על הראשוניות הזו. מעבר לביצוע המיוחד. מנחם, אתה גדול גם באזור עבור מי שחרוקו, אתה לא קשור את האמת, איפה לנוח? 2-3 דקות. Ah,
Satirini